זוהר הקדוש, דף היומי. אנחנו לומדים היום בעזרת השם מאמר חדש בנוח, עמודים צד יזיין צד יחי צד יתת. אנחנו נמצאים באות רש עין ג'. מאמר והאבן הזאת שמתי מצבה. רבי יהודה קם לליה חד למילי באורייתא. רבי יהודה קם משנתו בלילה אחד לעסוק בתורה, כמו שאר הלילות שעוסקים בתורה בלילה, שוודאי חשיבות של הלימוד בלילה הוא לאין ארוך מהחשיבות ביום. בחצות לילה באכסניה בעיר מתה מחסיה. והיה, למעלה לא קם, בוא נקרא מהר למעלה. רבי יהודה קם לילה אחד למלא באורייתא. בפלגו ליליה, בבי בירוש פיזה במטה מחסיה. ואב התמן בביתה, אחד יהודאי, דעתה בתרי כסירה וכתפירה. תא רבי יהודה ואמר, ואבן הזאת שמתי מצבה, יהיה בית אלוקים. די אבן שתייה, זה מתאמן אשתי לאלמה. ועלה את בני בית מקדושה. רבי יהודה קם, משנתו בלילה אחד לעסוק בתורה בחצות לילה. אז הוא קם בלילה ללמוד תורה באכסניה, בעיר במטה מחסיה. והיה שם בהבית יהודי אחד. היהודי הזה שבא בשני שקים עם מלבושים. זאת היה לבוש שק, לא בצורה מכובדת. עם מלבושים, למכור, היה מן מוכר כזה עובר. פתח רבי יהודה ואמר, והאבן הזאת, שמתי מצבה, אשר שמתי מצבה, יהיה בית אלוקים. זו האבן, אבן שתייה, שמשם נשתה לעולם, ועליה נבנה בית המקדש. זה מה שהוא אמר. קודם כל, מה הוא אומר? הוא אומר שאבן השתייה שהיא מלכות היא מלכות, ממנה נבנה בית המקדש. זכר עוד עין דלת, רש עין דלת. זקף רשא ההוא יהודאי ואמר לי, היי מילה, איך אפשר? והאבן שתייה עד לא התבריאה על מהוות, ומנה אשתי לאלמה, ואת אמרת לאבן הזאת אשר שמתי מצבה, דמשמע דיעקב שבי להשתה. תכתיבה, ייקח את האבן אשר שם מרשותיו. ותו דיעקב בבית כל, בבית אל הווה, והאבנה הווה בירושלם. רשע עין דלת, הסולם. וקף ראשו היהודי ואמר לו, שואל שאלה, דבר זה שאמרת, איך אפשר? והרי אבן שתייה היה מקודם שנברא העולם, וממנה נשתה לעולם, ואתה אומר, והאבן הזאת, אשר שמתי מצבה, ככה כתוב, ואתה אומר שיהיה אבן השתייה, והאבן הזאת אשר שמתי מצבה, שמשהו שיעקב, שעל יעקב כתוב, שהוא ברח מעשיו, ובדרך, בבית אל, וישכב יעקב במקום ההוא, שם את האבן מצבה, אומר, משהו שיעקב שם אותה, אתה למצבה, ועד אתה לא הייתה כתיקולה, שכתוב, ויקח את האבן, אשר שם מרשותיו, והרי אבן השתייה מתוקנת, עוד מקודם שנברא העולם. אז איך אתה אומר כזה דבר? אז איך אתה אומר שהוא לקח אותה? הוא תיקן אותה, יעקב? היא הייתה מתוקנת עוד לפני כן. ועוד שואל, הרי יעקב בבית אל היה, ואבן ההיא, אבן השתייה, צאת בירושלים, כי עומד במקום המקדש שהוא בירושלים. אז איך אתה אומר שזה האבן של יעקב שהוא שם אותה בבית אל? מה יענה לו רבי יהודה? שואל שאלה. מה התשובה? קודם כל הוא לא עונה לו.
לא כל מי שואל שאלה צריך לענות לו. יש תנאים. צריכים ללמוד איך לשאול שאלה. רשע הנה. רבי יהודה, לא עשך רשע לגבי. פתח ואמר, כל לקראת אלוקיך ישראל. הוא כתיב, עסקת, תושמע ישראל. מי לדאורייתא בא אל כוונה? ומי לדאורייתא בא לניתקנה בגופה ראותה כחדה? כמה הוא יודעי והתלמש. וייתיב לגבי דרבי יהודה. ואמר, זכאי נתן צדיקאיה. זה משתד לבאורייתא יומה ולילה. רבי יהודה לא החזיר ראשו אליו. מה זה לא החזיר ראשו? בכלל לא הסתכל עליו. פתח רבי יהודה ואמר, היכון לקראת אלוקיך ישראל. אתה צריך להכין את עצמך כשאתה בא לאלוקים. אתה לא יכול לבוא לאלוקים ולבוא כמו שאתה, עם שק. מה זה שק? רצון לקבל. וכתוב, הסקט הוא שמע ישראל. מה זה הסקט ושמע? הסקט מצד הרצון שלך, ותשמע דברים מעבר לעצמך. כי דברי תורה צריכים כוונה. אתה לא יכול לשמוע רק מהכוונה, מהמקום שבו אתה נמצא. אתה צריך כוונה לכוון את לבך לאביך שבשמיים. וצריכים להתעכן בגוף וברצון כאחד. אתה חושב שאתה ככה בא לקראת, לקראת ישראל ואתה מדבר דברי תורה? אתה צריך הכנה לבני דברי תורה. קם אותו היהודי ונתלבש. דיינו, שנתלבש בלבושים של השפעה וכיסה את ערוותו כמו שהקשת אסור שתראה, וישב אצל רבי יהודה ואמר, אשריכם צדיקים שאתם עוסקים בתורה יום ולילה. אתם רואים שיש עניין מיוחד שכשנותנים לאדם תיקון הוא יכול להיכנס לגאווה ולומר לו, אני יודע למה אתה לא רוצה לענות לי, בטח אתה לא יודע את התשובה, אבל לא. נתנו לו הערה, אמרו לו שבלבוש שק, אין ראוי לבוא אל המלך בלבוש שק. כמו שאמרה אסתר למרדכי. ואומר, תתלבש בגדים, כמו שכשלקחו את יוסף מהבור, אז לא ראוי עם בגדים של בית הסוהר, של הרצון לקבל בלונת לקבל, לבוא אל המלך, כמו יהושע, שבא אל המלך, מיד הורידו ממנו את הבגדים הצועים והלבישו אותו בבגדים אחרים לבוא אל המלך. כמו האדם שכאשר בא לפני השכינה הקדושה מוריד את הבגדים הצועים ונותנים לו, מורידים לו את הכותנות אור ונותנים לו כותנות אור. וכן הלאה. משהו שהלבוש יש לו עניין חשוב, לא הלבוש החיצוני. הלבוש זה הצורה שבה אתה מפרש את האור. הפירוש צריך להיות פירוש זך. יש עין מה. אמר לו רבי יהודה, השתה, לכיוונת גרמך, אמא מילך, תנתחה ברכך עדה, דאמי לי דורי את הבעיין תיקון עדי גופה, תיקון עדי ליבה, ואילאב, בארסאי שכיבנה ובליבאי אמר לה מילין, אלא התנינן, דאפילו חד דייתי בלי באורייתה, שכינת איתך ברד בעדי, ומה שכינת אחה, ואני שכין בארסאי, ולא עוד, אלא דוויין צחותה. ושאין לו. אמר לו רבי יהודה, אתה שכיוונת את עצמך, אמור דבריך, ונתחבר יחד. למה? כי דברי תורה צריכים תיקון הגוף. ותיקון הלב. ואם לא זה, הייתי שוכב במיטתי, והיררתי הדברים בליבי. אלא הרי, למדנו, הוא אומר, לי היותר נוער גם לשכב במיטה וללמוד תורה. אז ככה, להרר בדברים. אומר לו, אבל, ולמה קמתי עכשיו בחצות הלילה? קמתי, התלבשתי, הייתי במקווה, באתי במקווה, אמרתי, תיקו לחצות, ואז ישבתי ללמוד תורה. למה עשיתי כך? אלא הרי למדנו שאפילו אחד, לא שתיים, שתיים זה עוד יותר קדושה, אחד היושב ועוסק בתורה, השכינה מתחברת עמו. ואם השכינה כאן, ואני אהיה שוכב במיטתי,
איך יכול להיות? דיינו, אני חייב להכין את עצמי. ולא עוד, אלא שדברי תורה צריכים צחות. והשוכב במיטתו, אין דעתו, צחה. יש כאלה, יודעים שבבית המדרש עכשיו לומדים תורה. והם שוכבים במיטה. איך זה יכול להיות? הרש עין זין. ותו, דכל מרנש דקם למילי בוריתא, מפל גולליה, קד איתר רוח צפון, קודש הבריחו, עתי להשתה שם צדיקה בגינתא דעדם, והוא בכל צדיקה ידגינתא, דבגינתא, כולו צייטין אל מילין דנפקי מפומי. ומה קודש הבריחו בכל צדיקה, מתעדין למישמע מילי דאורייתא, בשעת הדע, ואנה אש אחיו בארסאי, אמר לה, השתה אימא מילך. ועוד, שכל איש הקם לעסוק בתורה מחצות לילה ואילך, כאשר נתעורר רוח הצפוני, הקדוש ברוך הוא, בחצות לילה הכוונה, הקדוש ברוך הוא נכנס אז להשתעשע עם הצדיקים בגן עדן, עבר לעמוד צדיתת. והוא, עם כל הצדיקים שבגן, כולם מקשיבים ללא הדברים היוצאים מפיו של אותו אחד שלומד בתורה. ועם הקדוש ברוך הוא, וכל הצדיקים מתעדנים לשמוע דברי תורה בשעה זו, ואני אהיה שוכב במיטתי? אמר לו רבי יהודה ליהודי, אתה אמור דבריך, אתה לאחר שהגדרנו באופן ברור שאדם לפני שלומד תורה צריך להכין את עצמו וצריך לתת לזה חשיבות, וכמו שאתה יושב, כמו שאתה יושב הולך לפני מלך והולך בצורה מסודרת, כשאתה בא לשבת ללמוד תורה, אז אתה בטח לא בא עם נעלי בית וגופייה ומכנסיים קצרים ללמוד תורה, אלא אתה לומד תורה עם חשיבות, כמו שאתה יושב בבית המלך. ועכשיו, אם אתה מוכן לתת לזה חשיבות ולהוריד את השק, ובעיקר להוריד את הלבושים של האנוכיות והגאווה שלך, וכאן אתה בא ללמוד תורה, אז ראוי ללמוד תורה. המלך פה ואתה מתנהג בגאווה, שכינה קדושה בו ואתה מתנהג באנוכיות, איך יכול להיות? תוריד את בית השקים האלה מעליך. איזה בית שקים, דוד איימן? של גאווה ואנוכיות. תוריד אותם, תלבש מלבושים שלא חוזר, אז אפשר ללמוד תורה. עכשיו אומר לו, אחרי שאמרנו כך, אמור את דבריך, רשע הלכת. אמר לי, שאילנה, אל דאמר בפסוק הדה, והאבן הזאת, אשר שמתי מצבה יהיה בית אלוקים, זה דה אבן שתייה. ככה אתה אמרת, על זה אני שואל. איך? אפשר, דה אבן שתייה, זה לא יתברר על מה עבד. ומי יש דה לעלמה? ומינה יש דה לעלמה? ואת אמרת אשר שמתי. זה משהו שדה יעקב שווה להשתה. הוא כתיב, ויקח את האבן, אשר שם מרשותם. אומר לו, היהודי, שאלתי על מה שאמרת בפסוק הזה. איזה פסוק? והאבן הזאת אשר שמתי מצבה יהיה בית אלוקים, שזו אבן השתייה. איך אפשר זה? הרי אבן שתייה הייתה מקודם שנברא העולם, וממנה נשתל העולם. ואתה אומר, אשר שמתי שמשהו שיעקב שם אותה. אתה. לכן כתוב, ויקח את האבן אשר שם מרשותיו. אז לא מסתדר עם מה שאתה אומר. כי הייתה לפני שנברא העולם. שאלה שנייה, הוא שואל אותו, ברשע אינטד. ותו, ועוד, יעקב בבית אל אבא, ואב נדבה בירושלם. אמר לי, כל ארד ישראל יכפל תחותוי, והוא אבן תחותי אבד. אמר לי, אשר שם כתיב, כתיב אבן הזאת אשר שמתי מצבה. אמר לי, ידעת מילה אימלה. היא ידעת מילה אימלה. יעקב אומר לו, ועוד,
יעקב היה בבית אל. ואבן זאת הייתה בירושלים. אמר לו רבי יהודה, שקיפל תחתיו את כל ארץ ישראל. ולכן אותו אבן הייתה תחתיו. כי זה לא משנה איפה הייתה, כל המציאות לידו. אף על פי שהיה בבית אל. אמר לו, מה זה קיפל? צמצום בית. אף על פי שהיה בבית אל. אמר לו, אשר שם כתוב, כתיב האבן הזאת אשר שמתי מצבה שמשהו שתיקן אותה אתה. ואיך אפשר? שבן שתייה. ואיך היא אבן שתייה? הרי אבן השתייה מתוקנת מקודם בעולם. אמר לו רבי יהודה ליהודי, אם אתה יודע דבר מה, אמור. אבל אתה שואל אותי שאלות יפות. שואל אותו, האם אתה שואל אותי תשובות או שואל אותי שאלות? אומר לו, אני מרגיש שאתה שואל אותי תשובות, לא שאלות. מה אתה חושב שיש לך את התשובות? אז תגיד מה שאתה רוצה להגיד, מה אתה שואל שאלות? פתר ואמר, היהודי, אני בצדק יחזה פניך, אשבע בהקיץ את אמונתך. כך אמר דוד המלך. בתהילים י"ז. דוד מלכה, חביבותה ודבקותה דילי, והי אבן אבא. ועלה אמר, אבן מעשו הבונים, הייתה לראש פינה. וחד, בעל הסתכלה, בחזו, יקרה דמרי. נטלה היא אבן בידה, בקדמתה, ולבטה הרעיל. רשפי, פתח ואמר, אני בצדק אחזה פניך, אשבע בהקיץ תמונתך, וגומר. דוד המלך, החביבות והדבקות שלו באותו אבן הייתה. באבן השתייה. דהיינו במלכות. כי הוא היה יסוד במלכות, ורצה להתחבר עם המלכות, והיא נקראת אבן שתייה. ונקראת צדק, שמבחינת מלכות. ועליה אמר, אבן, מה עשו הבונים? דהיינו, שגנזוה ברדלה. כי למה מה עשו בה? כי הייתה שבירת הכלים ואפשר לבנות דרכה. אומר, היא הייתה לראש פינה. דהיינו להתחלת בניית בית המקדש. כשרצה להסתכל במראה כבוד ריבונו, לקח תחילה אותו האבן בידו. שהיא אבן השקיעה. גדלו את הרצונות, ואחר כך נכנס להיכל המלך. אז לא מסביר לנו עוד, היום, אחר בעזרת השם נגמור את זה המאמר. ומה סיפר לנו כאן? בא לדבר איתנו על אבן השתייה, ואגב כך סיפר לנו את ההתייחסות שלנו לתורה. שרבי יהודה בא ואומר לנו שההתייחסות לתורה חייבת להיות במלבושים ראויים ובמצב ראוי. אותו יהודי מתחיל לדבר על אבן השתייה. שואל כמה שאלות את רבי יהודה, שלכאורה מה שהפירוש שלו שאמר לא ייתכן. והתחיל אותו יהודי לענות למה הוא התכוון בשאלות שלו. ואת התשובות לשאלות הללו נראה בשור הבא בעזרת השם. מה עם דברי רבי יהודה? שאלה שנייה. מה עם שאלותיו של היהודי לרבי יהודה? שאלה שלישית, מדוע לא רצה רבי יהודה לדבר בדברי תורה עם היהודי? ומה התיקונים הנצרכים כדי שכן ילמד איתו?
של ערבית. כיצד ניתן לראות את דבקות דוד המלך באבן השתייה? אני יודע שהביאור פה הוא לא שלם, אנחנו צריכים את המשך המאמר כדי לבאר את זה, ונבאר את זה בעזרת השם בשיעור הבא יחד. עד כאן היום, תודה רבה.